טוב, אז לליקו יש יום הולדת, וחשבתי איך אני יכול לגרום לספורטאי המצטיין שלנו להרגיש קצת יותר טוב עם כל השחיתות הזאת. הלכתי על סלט קוב, סלט שמשלב חזה עוף, כמו שכל החלבוניסטים האלה אוהבים. חזה עוף הולך להשתלב מעל הסלט. סליחה, רגע. דרביש? מה קורה, גל? טוב, חיים שלי, בדיוק מכין לכם פה סלט קוב שתעף, אבל עף, עף. מה עם השיר? איזה שיר? נו, השיר שכתבנו לליקו. לא למדת אותו? שלח לי את זה, בסדר? אני שלח לי את זה, אני אתמרן. ביי. טוב, היה פה חדיכת קדר, אבל אני אעשה את זה חכם, שימו לב, את מה שדרבי שלח לי עכשיו, אני בעזרת הסמארט ויו, משקף ישר למקרר שלי, אני אשמע את המוזיקה מכאן. ואת המילים אני אלמד כאן, תוך כדי העבודה. יאללה, יש לנו את זה. אוי ואבוי. אליקו שלנו הוא גבר תותח, אליקו שלנו חבר וגם אח. כל יום הוא שעה מתאמן במכון, לכן גל יכין לו מנה עם חלבון. בואו נתחיל לבשל. מה אנחנו צריכים בעת? הכי חשוב במתכון הזה שקודם כל החזה עוף ינוח טיפה בצד, כדי שנוכל להמשיך לטפל בשאר הירקות, ואז נחזור אליו שאר לתוך הצלחות. מוכנים? אני מדליק את האינדוקציה. חזה עוף מקבל מאיתנו פלפל ונדיבות, לא להתקמצן, ומלח, צד שני, וברגע שה... חזה עוף מטובל, שמן זית על המחבת. אנחנו רוצים בשלב הראשון רק צריבה אגרסיבית, ואחרי זה למשות אותו בצ'יפוטלה. תכף יהיה פה... יופי, אפשר להתחיל לקדם עניינים. מה שאני עושה עכשיו, לוקח את החזה הווז, פורס אותו, בא לי חתיכות צ'אנקים מוזרים כאלה אפילו, שלא יהיה אחיד. למחבת הזה אני מוסיף גם שמן זית, אני מכניס את כל החזה הווז, אפשר להחליף את זה בקורן ביף, ברוסט ביף, כל מה שמעניין אתכם בבית שאתם אוהבים, נכנס בכיף. אני אוהב ריח של דברים שנשרפים בשמן. עכשיו קבלו משהו מגניב, את המילים לשיר אני יכול לשגר ישירות לטלוויזיה. אליקו שלנו הוא גבר תותח, אליקו שלנו חבר וגמח. איזה טרלול. באמת, רק אלוהים יודע מה אני עושה כשאני מבשל. בוא נראה איך החזה עוף נראה. זה הצבע הרצוי בכל צד. כאן כל הזמן לערבב, שתהיה חריכה טובה. ניקח גם בצד סגול. זה הטכניקה שבה אני מסדר את הירקות. חתכנו את המלפפון. נעשה ממנו גם איזשהו סטריפ כזה כיפי פה. את כל השאריות. הזנבות אפשר לזנב. בעזרת הסמסונג גלקסי אולטרה 24 החדש שלי, אני יכול לשלוט בכל מכשיר במטבח. קבלו, למשל עכשיו הכבאתי ביזום את התירס במקרר. אחת, שתיים, שלוש מצלמות שמצלמות בעצם כל מדף בנפרד, ואתה יכול לראות מה יש במקרר מאפריקה אפילו. אתם פשוט שמים שלוש אצבעות מכאן ורואים מה קורה בפנים, וגם מכל מקום בעולם. וואו, תראו את החזה עוף. הסופר דופר קרנצ'י שנמצא כאן, וגם החזה הווז שלנו כבר מקורמל היטב. עם השמן הזה, מגביר את האינדוקציה שוב, ולכאן אני שופך את כל התירס שלי. אפשר לטבע אותו במעט פלפל שחור, צ'ילים יש לכם בבית, אני הולך למלח פלפל בקטנה, ניקח את הביצה, שתי וערב, שיהיה אסתטי ויפה, כי אם זה לא מצטלם, זה לא טעים. טוב, זהבי, טוב. אם אני לא אחמיא לעצמי, מי יחמיא לי? גם את השרי אני חותך לרבעים. אבוקדו, אל תוותרו על האבוקדו. סליחה, אל תוותרו על האבוקדו. טוב, וואו, וואו. כשהוא מתחיל לקפוץ, תעצרו אותו, סבבה? שימו לב איך כל שכבה אסתטית פה. משחה של הצ'יפוטלה, שימו לב. אנחנו לוקחים את החזה עוף שלנו, שהתקרר פה טיפה בצד, לוקחים את הצ'יפוטלה, ממש מושכים אותו, כאילו סוג של מסאז' כזה, אוקיי? כי אנחנו רוצים באמת להחזיר אותו לעוד כמה שניות על המחבת, שיקבל את החריכה האמיתית ואת השריפה והמרירות שהצ'יפוטלה הולך לתת לו. חום בינוני, והוא מקבל צריבה אחרונה. את החזה הווז אני מניח כאן. שימו לב שבגלל שהוא התקרר טיפה, הוא נהיה קצת קריספי, שזה בדיוק מה שאנחנו רוצים שהוא יהיה. סנונית.
טוב, החזה עוף חרוך וקצת שרוף כמו שאני אוהב. אני מניח אותו כאן, נותן לו להתקרר כי זה הדבר הכי חשוב. הסלט הזה נאכל קר. בינתיים אני הולך לשדר בעזרת הסמארטינג לסמסונג אולד 65 אינץ' שלי בסלון. כאן את כל המתכונים ופשוט ליהנות מזה. אמרנו וינגרט, אמרנו לימון, אמרנו חומץ. לא להשתגע עם החומץ, הוא אגרסיבי, לא כמוני. קצת שום ורוזמרין, אני הוספתי, אפשר להוסיף גם גרידת לימון, אפשר להשתגע עם זה, קצת דבש, מי שאוהב מתיקות, וחרדל דיז'ון, כף אחת לבפנים, ומה שהולך לחבר את כל הדבר הזה, זה בעצם שמן הזית. לכאן, מטרפה, מי שמכיר את הטכניקה, אולי ראיתם אותה ביוטיוב מקודם, בעזרת צנצנת, ואז מערבבים את זה, זה גם נורא נורא קל, ובשנייה וחצי, יש לנו רוטב וינגרט יפה, פורסים את החזה עוף בצורה אסתטית. אפשר בין לבין לבדוק אם הוא עשוי, עשוי. ומניחים אותו בצורה כזו בסלט. תמונה לאינסטוש כי חייב. רגע, לא לזוז. ועכשיו, השלב הסופי. בבקשה, טריקים של מצלמות. ואני שופך את הוינגרט שלי על כל הסלט בנדיבות ומתפלל שהדבר הזה יספיק להגיע לארוחה של החבר'ה בערב. תן קלוז, מה אתה מסתכל עליי? איך אני אוהב לאכול בריא? Donde quiero con cualquiera, donde sea papi, boy. Donde quiero con cualquiera, donde sea.